את רוצה? פה? יאללה, שנייה. אני לא מסתכלת, אני לא רואה מצלמה. בסדר? עכשיו תסתכלי, אני רוצה שתקחי עוד קלף, אוקיי? זה? יאללה, תסתכל אותו גם על מצלמה. בסדר? יאללה, עכשיו תסתכלי על המצלמות, אוקיי? יש לך פה שתי קלפים, אוקיי? פחות שתי קלפים ו54 קלפים ספונטניים וזה. אנחנו מסתכלים על הולך, אוקיי? אני רוצה עכשיו שתקחי את הקלפים ותעשי 1, 2, 3. נכון? תסתכלי עכשיו בקליק. יש כזה מישהו ברח. עכשיו תסתכלי, יכולים ללכת עוד יותר רחוק, אוקיי? יש לי פה, יש שתי קלפים, אני שם אותם ככה, אוקיי? אני רוצה שתתני לי את היד. תקחי אחד מהם. זה? יאללה, תתני לי את היד. אני אתחיל עם ה10 הלב, אני אשים אותו ככה. עכשיו אני לא רוצה